לרגל יום האדמה ה-38, שצוין ביום ראשון השבוע, הנה מספר נתונים עדכניים ל-2013. מאז קום המדינה, הפקיעו השלטונות את כלל נכסי הפליטים הפלסטינים לפי חוקים שונים. כיום, כ-93% משטח המדינה הם בניהול רשות מקרקעי ישראל. על מנת לסגור פערי עבר ולענות על הביקוש השנתי הקיים, יש צורך בשיווק של כ-12,000 יחידות דיור בשנה לאוכלוסייה הערבית. ב-2013 שווקו רק כ-3,500 יחידות דיור, מספר שהוא אף קטן ממספר יחידות הדיור ששווקו רק ליהודים בהתנחלויות. לפי נתוני הרשות לפיתוח כלכלי, שטחי השיפוט של היישובים הערבים במדינת ישראל מגיע לכ-2.5% בלבד משטח המדינה. אחוז זה כמעט ולא השתנה מאז 48. למרות הבטחות הממשלה לשיפור התעסוקה בחברה הערבית עם הצטרפות ישראל ל-OECD, פרסם מנהל מקרקעי ישראל 44 מכרזים להקמת אזורי תעשייה ביישובים יהודיים ב-2013, לעומת 0 מכרזים ביישובים ערביים. ממכלול הנתונים עולה כי מדיניות חלוקת הקרקעות מהווה עדיין כלי אפקטיבי להעמקת השליטה היהודית על קרקעות ערביות מופקעות, ומהווה כלי מהותי להעמקת הפערים הכלכליים בין ערבים ליהודים.